שלום ג'וז'ו. אהלן. הכל כל כך צבעוני, מה זה? זה שמחה. שמחה? כן, הרבה שמחה. אני חייב להודות שאני שמעתי, אתה יודע, על מכחול, על מברשת. ראיתי מעט מאוד ציירים עם בקבוקים של קולה. היו ציירים שזרקו גם ממברשות. אני מכניס את הצבע לתוך הבקבוק, זה מאפשר לי לשלוט על הצורה. רמות קורדינציה גבוהות לשלוט בבקבוק הזה. צריך הרבה ניסיון, לבזבז הרבה צבע, לשפוך הרבה צבע. אני צריך כאילו להיות כזה מין זורם. אני צריך לדעת מתי לעצור. אני צריך לדעת כאילו שמבחינתי, כרגע אני עוצר, או אני יכול להוסיף אדום, אני יכול להוסיף עוד כל מיני צבעים. כרגע למשל, אתה עומד ומסתכל על האנשים האלה, ומה אתה אומר? עצרנו או שצריך עוד להוסיף? יש לי הרגשה שאני צריך פה להוסיף איזשהו קטע של אדום, בשביל לתת לזה עוד טיפ-טיפה חיים, אבל שלא יהיה רועש מדי. המטרה שלי זה לגלות את היופי. אם אני אסתכל על הפרחים האלה, לגלות את היופי. אבל לפעמים באומנות אתה לא רוצה רק להיות נחמד, לפעמים אתה רוצה גם להראות את החיים הקשים. אני לא רוצה. אני נגד זה. אתה, העולם יפה. אני נגד זה. אני רוצה לתת לאנשים דברים נחמדים ונעימים. צרות יש לנו בשפע. אני לא רוצה להביא את זה לבית, לסלון, לחדר שינה. אני גאה אם בן אדם לוקח קשקוש שלי ושם אותו בחדר שינה שלו. וזה עושה לו טוב על הנשמה. זאת האומנות, ככה אני חושב. אתה רואה את הדבר הזה? את הקורסה הזאת? כן. זה התחיל כתוצאה מטעות. טעות? ומאז, בגלל זה, עשיתי את כל הדברים האלה. זאת קורסה מאוד מורכבת, היא בנויה מטלאים. כן. משופה כולה בטלאים. השלב לבנות את הצורה הכללית שלה, את השלד. ועכשיו יש את השלב של הציפוי בטלאים, ואחרי זה שיופים והברקות, ובסוף היא תגיע לאנשהו, לאיזה בית. עולם ומלואו. בוא תראה את ההיסטוריה שלי. זה בעצם אוסף של דברים שעשיתי אותם, בניתי אותם, הזיתי אותם. זה מה שהצליח או זה מה שלא הצליח? זה דברים בעצם שמבחינתי אני שם אותם פה, זאת אומרת, לא מציג אותם. יש להם תפקיד אחר בחיים. ג'וז'ו, כמה שנים אתה כאן באזור הזה? אני פה 32 שנים. אני ממקימי מושב עין תמר, אחלה מושב, אחלה אנשים. מקום טוב לחיות בו. ויש השפעה לסביבה הזאת, לאזור ים המלח, על האומנות שלך? מאוד, כן. יש פה שקט, כן. יש פה שלווה, אי אפשר בלי. ג'וז'ו, היה תענוג, אתה פרח במדבר. בין כפות של זמרים, השמיים, משכים עצמם בסומק, לכבוד השקיעה.